בבחירה של קלאש רויאל. הראשון שלי שהוא הולך להיות ערוך. פשוט אין פה מקום שקט. מתי שאני אחזור לעיר שלי, אז כאילו לבית שלי, אז אני אמשיך לראות סרטונים בקצב של יום. והיום יהיה גם אתגר הרואל ג'יינט. שכחתי לעשות עליו סרטון, אבל הגעתי ל6 ניצחונות ו2 הפסדים. וגם הגעתי ל-16 סאבים, ואז ירדתי ל-14. אז אני ממש מבקש ממי שיורד את 2 סאבים האלה להחזיר אותם. ובינתיים עוד שחק במשחק ב2-2. ובינתיים לדבר קצת על מצב בערוץ. עשיתי כבר 2 סרטונים על זה, וגם אני עוד מבקש ממכם לרשם לכפתור הלייק וסאב, שזה אותו דבר. טוב, לא משנה. טוב, הרבה אנשים כבר מושפעים מהאתגר של הרואל ג'יינט, ולכן כולם רואים ג'יינט. עכשיו תפעם טלפון תארים. אני יודע שאמרתי שאני לא הולך לעלות בזמן הקרוב סרטונים, אבל זה הסרטון היחיד שאני הולך לעלות השבוע. אולי ביום שבת אני אעלה יותר, אולי לא. וגם עכשיו שיש לי תוכנית עריכה, אני כבר לא יכול לעשות את הוולוג, כי עשיתי כבר את כל הדברים שתכננתי לעשות. אז בטיול הבא שלי, שזה מקסימום השנה, כי ב-2017 זה יצא, לא בטוח אם זה יצא חצי שנה הזאת, אולי בתחילת התנועה, כמו של בית ספר, ואולי אחרי אני יעלה יותר סרטונים. אבל עכשיו כאילו אחוז שגדל, אמרתי שאני אעלה מלא סרטונים, אני יודע גם אתגרים. כן, אתגרים. קודם כל אני צריך כאילו סוג של מצלמה, כי אני לא יכול לצלם עם הטלפון שלי, זה כל כך גרוע. עשיתי. בטעות יצאתי. אני אכתוב את זה טוב, וגם עוד 10 משחקים על הג'יינט, אז ביום שבת אני אעשה סרטון שמפתח את הג'יינט, ואני אקבל טוב. וגם אני רק רוצה להגיד לכם שעוד מעט אני לא עולה ב10, שזה גם טוב מבחינתי. גם אני חייב עוד משהו כמו בגזר יש לו פה נבל דרישה. לארון 9 זה כאילו מטורף, כי רק לאנשים משהו על 11 כבר בליגות, יש להם ויזרד לנבל 9, אני פשוט מת על ויזרד, זה בין הקלפים שעובדים עליו. אני תוכל נבל את ויזרד, וזה נייטריץ' מפער ספיריט ומאמן. טוב, בואו נעשה את הסרטון הזה, ויאללה, ביי. בבחירה של קלאש רויאל, וזה הולך להיות הסרטון הראשון שלי שהוא הולך להיות ערוך, ושנייה. פשוט אין פה מקום שקט. מתי שאני אחזור לעיר שלי, אז כאילו לבית שלי, אז אני אמשיך לראות סרטונים בקצב של יום. והיום יהיה גם אתגר הרואל ג'יינט. שכחתי לעשות עליו סרטון, אבל הגעתי ל6 ניצחונות ו2 הפסדים. וגם הגעתי ל-16 סאבים, ואז ירדתי ל-14. אז אני ממש מבקש ממי שיורד את 2 סאבים האלה להחזיר אותם. ובינתיים עוד שחק במשחק ב2-2. ובינתיים לדבר קצת על מצב בערוץ. עשיתי כבר 2 סרטונים על זה, וגם אני עוד מבקש ממכם לרשם לכפתור הלייק וסאב, שזה אותו דבר.
סליחה. טוב, לא משנה. טוב, הרבה אנשים כבר מושפעים לדרך של הולד ג'יינט, ולפעמים בסמי כולם רואים ג'יינט. עכשיו תפעם טלפון אותם. אני יודע שאמרתי שאני לא הולך לעלות בזמן הקרוב סרטונים, אבל זה הסרטון היחיד שאני הולך לעלות השבוע. אולי ביום שבת אני אעלה יותר, אולי לא. וגם עכשיו שיש לי תוכנית עריכה, אני כבר לא יכול לעשות את הוולוג, כי עשיתי כבר את כל הדברים שתכננתי לעשות. אז בטיול הבא שלי, שזה יהיה מקסימום השנה, כי ב-2017 זה יצא, לא בטוח אם זה יצא החצי שנה הזאת, אולי בתחילת התנועה, כמו של בית ספר, ואולי אחרי אני יעלה יותר סרטונים. אבל עכשיו כאילו שבגלל אמרתי שאני אעלה מלא סרטונים, אני יודע גם אתגרים. כן, אתגרים. קודם כל אני צריך סוג של מצלמה, כי אני יכול לצלם עם הטלפון שלי עובד כל כך גרוע. עשיתי. בטעות יצאתי. הלכתי עם זה טוב, וגם עוד 10 משחקים על הג'יינט, אז גם שבת אני אעשה אני אעשה סרטון שמפתח את הג'יינט, ואני אקבל טוב. וגם אני רק רוצה להגיד לכם שעוד מעט אני לא עולה ב10, שזה גם טוב מבחינתי. גם אני חייב עוד משהו כמו בגזרד, יש לי אותו לבל 9. לארון 9 זה כאילו מטורף, כי רק לאנשים משהו על 11 ובליגות יש להם ויזרד לבל 9. אני פשוט מת על ויזרד, זה באמת לפני שאומרים עליו. אני תוכל לבלק את ויזרד, וזה נייטריץ' מפאר ספיריט ואין טוב, בואו נעשה את הסרטון הזה, ויאללה, ביי.